תומר סוויסה עם שער אחד, מחפש את השני מול אמיר אדרי, והכדור הזה בפנים, 1-0 הפועל. תומר סוויסה רושם שער מספר 2, והאדומים של אלישע לוי עולים ליתרון. תומר סוויסה, מלך השערים של הפועל באר שבע מול ארקין. הנה הוא בא, והכדור הזה בפנים. תומר סוויסה ממשיך לקחת על גבו את הקבוצה הזאת, הוא ניצח לפני שלושה ימים.